למכון הרפואי לבטיחות בדרכים מגיעים עשרות אלפי אנשים בשנה. כרבע מהם יוצאים לא מרוצים מקביעת המכון לגביהם. חלקם נדחית בקשתם לרישיון ולחלקם נלקח הרישיון. האפשרות היחידה לערער על קביעה זו היא הגשת ערר לוועדה היושבת בבית החולים תל השומר והנקראת ועדת הערר לענייני רישיונות נהיגה. בוועדה יושבים שלושה רופאים מהבכירים בתחומם בארץ, וכדי להתמודד איתם בערר אתם זקוקים למייצג שמצוי לא רק בתחומי המשפט, בעיקר במשפט המנהלי ומשפט התעבורה, אלא גם בעל ניסיון בתיקים שכאלה מכיר גם את הצד הרפואי של כל תיק. ההתמודדות היא דו-כיוונית, משפטית ורפואית. רק שילוב של הכוחות הללו עשוי לצלוח את המשוכה ולהביא את הרישיון הנכסף חזרה לכיסו של הנהג.